עד כה הגיעו מאות אלפי פריטים שעברו ביחידה חקר ומיצוי מודיעין. כמויות החומרים העצומות שמגיעות מהשטח מביאות הזדמנויות מודיעיניות רבות לסגירת מעגלים למול הכוחות המתמרנים. לדוגמה, מפה שנתפסה ברצועת עזה והגיעה למכלול, ממנה עלו פירים רבים במרחב שסיכנו את כוחותיהם. בזכות מיצוי מהיר במכלול והעברת התראה לכוחות המתמרנים, הכוחות זזו והפירים טופלו. היחידה אחראית על איסוף, הפקה ומיצוי מודיעיני של שלל אויב משטח הלחימה. עם העמקת התמרון, ביצעה יחידת האמשת התארגנות מבצעית לליווי אפקטיבי של הכוחות בשטח. מסיוע בסגירת מעגלים מהירים על בסיס חומרי אמשת לטיפול באיומים, לדוגמה איום מטענים או פירים במרחב מסוים, ועד למודיעין לדיוק תוכניות הפעולה של כוחותינו אל מול תשתיות האויב.